בווילנקולו, מוזמביק, ואנו מסכמים את השבוע השישי למחקר לוויתנאים בארכיפלג בזרטו. בשבוע הזה יצא לנו לפגוש אמא ביחד עם גור בן שבוע. הגור עדיין היה צריך לנשום הרבה ולהיות למעלה, ובהתאם לזה גם היו הנשימות של האמא ושל המלווה שהיו ביחד איתו. היו לנו מפגשים עם עשרות לוויתנים גדולי סנפיר, עם דולפינים אנקוליים ועם סטנלות ארוכות חרטום.